טוב, אז יש חברים. בואו לערוץ רובלוקס מיוחד. כל הרובלוקסים שיש בעולם. כן, אנחנו משחקים ופשוט בואו מפוזר הרבה דבש. טוב, אתם תראו אותו. הוא כזה פשוט בואו, הוא מכריח אותנו לבוא. הנה זה כזה. טאבלטים מוכנים להתחיל לפעול. יש פה את כל שלושת הטאבלטים שרוצים לנסות את בואו. הנה, תמחקו את רובלוקס כל היום ותורידו אותו, ותמחקו, תורידו אותו, תמחקו, תורידו אותו, תמחקו. הנה אנחנו מתחילים. מה מתחילים? פשוט בואו! לאן? המשחק הראשון שלנו בערוץ זה פשוט בואו. אני לא יכולה לטפס על המיטה שלך. היא לא אמרה לך. היא לא אמרה את זה לאף אחד. מה קורה? הטאבלט שלכם לתקוע. איפה הטאבלט שלנו? שלי באמצע. אני התחלתי. וואו, יש פה מקל דבש. עם רימון. איפה את רואה את כל הדברים האלה? זה פשוט בואו. נכנס לי גם למשחק הזה? כן. איך את רואה? ליאל, איך את רואה? אני לא רואה כלום. בוא, אבל קח את הטאבלט שלך. שקט מסתירה לי. יש פה גלגל, יהיה לו כדאי אנחנו נלחוץ אליו. למה? לא יודעת, תסתכלי כמו שנתקלתי עם הדבר הזה. לא, זה גלגל אחר. בסדר. הנה, זה עובד לך. הנה זהו, גם עובד לשתכם. אתם נפעלתם באותו הזמן. מצחיק. הנה. הטאבלט שלנו נפעל באותו זמן, אבל שלי יותר מהיר. אני אחכה לכם. שלי גם יותר מהיר. חכי, גברת שלומק. שלי הכי כחול, יופי כזה. וואו. ליאל אוהבת יותר כחול. כמה זמן? אז איפה איתי? איפה איתי? זה הטאבלט שלי? כן. אז תתאינו. מה עשיתי? רואים אותך עם איתי. הנה אני. כן, את יכולה נו, תביא לי. רגע, איתי. יש פה נדנדה. רגע, בואו אחריי. אתה רוצה לשבת איתי בנדנדה? בואי, הוא רוצה לשבת איתי, אבל... אבל להיות איתכם גם. אז בואי. אני לא יודעת איפה אתם. למה אתם בורחים? למה? את רוצה ללכת ליד הרימון? אני פה. אני מתנדדת מה בנדנדה. פה? אני לא יודעת איפה פה. אני פה ליד הנדנדה. הנה את, בואי. נו, תביא לי. הנה, איתי לידך. לא? לא? דבש יש פה. איתי, תסתכל, אתה בתוך דבש. אני לא יודעת איפה אני. נו, תבוא. רגע. תביאו לי. איתי, תחזיק רגע את הטאבלט שלך. חכי ליאל, אני תכף אחפש. אפשר באמת לשחק לך בטאבלט? תכיר טיפוס, בואי, את קרובה אלינו. הנה. יש איתי, איזה כיף לשחק איתך. בואי, לא את מורחת לי, הנה את. יש! הנה אנחנו ביחד. יש. היית שם על הקיר טיפוס, איך לא חיפשת את זה? מי רוצה שנלך לים? אני. אז בואו תלכו אחריי. הנה הים, אני הולך לים. ראיתי אותו, אבל לא ראיתי איפה אתם. איתי נדבק. לא נורא, אפשר לצאת מזה. הנה איתי נדבק. אפשר גם? כן, בואי תיכנסי, כיף פה. סוף אפשר לקפוץ. בוא להיות בבריכה הגדולה. נו הנה, פה זה הבריכה הגדולה. אין עוד בריכה יותר יפה מזאת.
מה את רוצה שנעשה? מי רוצה לשבת פה, או שנלך למקום אחר? יש פה כדור. כן, זה מגזים. כן, נכון, זה מגזים. אפשר לשבת. את בא איתי? איפה את? אני הלכתי אני כבר לא בים, בואי. את בא איתי? תסתכלו. אני יודעת. תסתכלי. מה? תסתכלי קקת. כן. אפשר לשבת פה. כן, אבל קקת כבר לא יושבת, היא כבר הלכה. לאן? לאן שלך? יש פה קיר טיפוס. היי, זה קקת, אנחנו רואים אותך. תטפס על הזה. אוף, נפלתי. איפה חנית לשם? אני טובה. אני בקיר טיפוס. טוב, איתי, איפה אתה? למעלה. איתי, בוא, לא, אני לא מרשה לך להיות בקיר טיפוס, בוא. את רוצה גם שנהיה בקיר טיפוס או שלא? איזה קיר טיפוס? שהנה, שיש פה מגלשה. עולים על זה ואז יש מגלשה. בואי, אני אעלה על הוורודה. איתי, זה איתי? כן, הנה, אני עולה על הוורודה. אתם עולים איתי? כן, אני עולה עליו. יש פה ירוקה? הנה, הירוקה היא הכי קטנה. לא כדאי לך לעלות עליה. היא הכי מגלשה הכי פרסה. טוב, וזה יהיה לך קצר אבל, אני אגיד לך. המגלשה הזאת היא יותר ארוכה הכי בעולם. כן, עליתי! איפה את? או, טבעתי בתוך המים, הנה אני. איתי, בוא, אני עכשיו עולה גם איתך על הסגולה. רגע, בא לי גם שתחכו לי. איתי, תחכה לה. אני גם עולה איתך, חכה. אבל אני נחכה לה. לא, חכה איתי, תעצור. אני. אנחנו בקרקעית המים. מה זה, איפה אני? טבעתי. לא, אבל אני נפלתי מהמגלשה. עוד פעם. טוב, חכה גם לי. חכה גם לי. לא חכה, תחכו. ילקק תחכו לי. אני במגלשה. היה כיף. חכו לי. וואי. וואו, זה היה מקש יפה. איפה אתם? זה היה כיף נורא. אוי, תסתכלו מה קרה לקקת. תקפצי. טוב, אני לא רוצה גם להיות בבריכה, אני רוצה ללכת גם למקומות אחרת, בוא. איפה את? יש פה בית כזה עץ, אני רוצה ללכת לשם. בואי, תסתכל, יש פה דבש. בואי לי ליד הדבש, בואי. יאללה. מה אני יכול לעשות דבש? אי אפשר. יש פה מקל של דבש. תסתכלו, אני דורכת על זה. מקל. אני דורכת על זה. הרגל שלי דבש. היי, גם שלי. מה? קקת, תעשי מההתחלה. למה? ככה.